מסכת עבודה זרה דף עין ד' בסימן נא ומזל יעל, נשאר לנו עוד שלוש דפים, עין ה' עין ו'. אז בדף עין ד' עמוד א' למעלה, אנחנו מתחילים בשורה הראשונה במשנה, אומרת המשנה, אלו אסורים ואוסרים בכל שוב. מסביר הזה הרש"י הקדוש, כל מקום שהתערבו אותן על הדברים האלה שאנחנו נמנה אותם, אפילו אחד מאלף לא בטל ואוסר את כולם. והמשנה מתחילה לומר, יין נסך, יין נסך, זה רש"י מדגיש שזה מדובר כאן חבית באלף חביות, אומר התוספות, למה לא יגיד יין באלף ילד, טיפה באלף טפות, הוא אומר לא, מכיוון שאנחנו מדברים כאן במשנה שלנו, לא לגבי הטעם של הדבר, אנחנו נראה שאנחנו מדברים לגבי דבר שבמניין, שכל דבר שבמניין אפילו באלף לא בטל. ועבודת כוכבים, עבודה זרה, מסברה שאומר זה צורה שעבדוה, ונתערבה באלף צורות, שלא עבודה זרה, בכל אופן אנחנו אומרים שהצורה הזאת היא בעצם דבר שבמניין, ודבר שבמניין אפילו באלף לא בטל. ואורות לבובים, אורות לבובים אנחנו כבר למדנו, שמדובר שם שאם אתה רואה אור שעל הלב, אזור של הלב יש עיגול, תדע לך שמה שעבדו כוכבים היו עושים היו מוציאים את הלב עדיין שהוא חי, וזה מה שנשאר הסמל המסחרי, אז זה גם כן נקרא דבר שבמניין. בשור הנסכל, השור הנסכל זה או שמישהו רווה את השור הזה, או שהשור הנסכל שהוא הרג בן אדם, אז גם זה דבר חשוב ואפילו באלף לא בטל. ועגלה הערופה, עגלה הערופה, זה אנחנו יודעים, כתוב וקברו אותה שם, שם תהיה קבורתה, ואם כן לגבי, באותו, ויהיה אסורה בענה. עכשיו כל הדברים האלה שמדברים, סליחה תהיתי, שכחתי להגיד, כל הדברים האלה שמדברים, זה מדובר שזה איסור הנאה, וגם כן דבר שבמניין. וציפורי מצורה, ציפורי מצורה, זה איסורי ענק, כמו שהגמרא בקידוש דף נ"ז אומרת שמה, שגבי הציפורי המצורה, הגמרא דנה שמה, מה קורה שאתה מעיף אותה, אתה מכשיל את הרבים וכו' וכו', מכאן אנחנו רואים שזה בטל ברור. ושיער נזיר, שיער נזיר, למה זה נקרא דבר שבמניין? מסביר על זה רש"י בסוף, שיער נזיר זה דבר הנמכר במניין, כמה גזות בסלע, ועושים מהם שקים, יש לזה שקים. עכשיו פטר חמור, פטר חמור זה הכוונה, זה אסור בענה כל עוד שלא נבדה, כי אנחנו רואים לא תבדה, וערב טוב, אז בינתיים הוא אסור בענה, זה דבר שבמניין. בשר וחלב, אומר רש"י הקדוש לגבי בשר וחלב, מדובר לגבי בשר, חתיכת בשר שהתבשל עם חלב, ואותה חתיכה התערבבה בין חתיכות אחרות. אומר, ויש כאלה שרצו להגיד, מה זה בשר וחלב? הכוונה, טיפת בשר שפלה בחלב, הוא אומר, לא, והיא כמה ראיות. שאין דבר כזה, זה ודאי שבטל בטעמה, וכמו שראינו במסכת חולין, אז אם כבשר בחלב מדובר שחתיכת בשר משובחת, שזה דבר שבמניין, זה באלף לא בטל. ושעיר המשתלח, הגאון רבי אליהו קרמר, דמתקיע הגאון מווילנה, בהגאות הגרא, הוא אומר, שעיר המשתלח נמחק, שהוביל את התוספות בזכים עין ב', שאומר ששמה דיברנו לגבי איברי שעיר המשתלח. שעיר המשתלח, האיברים שלה, שאסורים בענה, ולכן מכיוון שאנחנו אמרנו את זה, סימן שזה לא היה במשנה. וחולין שנשחטו בעזרה, כידוע אנחנו יודעים שחולין שנשחטו בעזרה זה אסור בהנאה. אותו דבר, גם למדנו את זה ביחד עם סיפורי מצורה במסכת קידושין, דף נ"ז עמוד א'. אז כל הדברים האלה, הרי אלו אסורים ואוסרים בכל שהוא. כל הדברים האלה אפילו באלף, לא בטל. אומרת הגמרא, תנא, מהי כחשיב? מכל מה שאנחנו אמרנו, למה החשבנו אותם? אי דבר שבמניין כחשיב, אם אנחנו החשבנו דבר שבמניין לתנינה מחתיכות נבלה, הרי גם חתיכות נבלה זה דבר שבמניין, ואפילו באלף לא בטל, אף על פי שזה אסור באכילה. אי איסורי הנאה כחשיב, הכוונה, אפילו אם זה לא חשוב, כי הרי דבר שבמניין זה דבר חשוב. אז אם תרצה להגיד אי איסורי הנאה ואפילו זה לא חשוב, לתנינה מחמץ בפסח, כמו שפרוסה של חמץ בפסח שהתערבבה, אפילו באלף לא בטל, תאמר את זה. ומסיף על זה רש"י ואומר שלגבי חמץ בפסח אסור בהנאה, אבל מה אתה עושה? אתה לוקח את החתיכה, זורק את זה שהתערבבה, אחד מהחתיכות אתה זורק, וכל השאר מותרים בהנאה. אומרת הגמרא, אמר רב חייא בר אבא ואיתמר רב יצחק, נפחא הייתה נטרתי איתלה. דבר שבמניין ואיסורי הנאה. אותו תנא סובר שתי דברים, גם כן דבר שבמניין וגם כן איסורי הנאה. שואלת הגמרא, וליתנה אגוזי פרך ורימוני בדן. אגב, יש הבדל בספרדים, יש כאן פרך ובדן, ואצל אשכנזים זה פרך ובדן, אני חושב. אומרת הגמרא, וליתנה אגוזי פרך ורימוני בדן. זה דבר שבמניין ואיסורי הנאו, הרי אגוזי פרח ורימוני בדן הם אלה דבר שגם זה גם דבר שבמניין, גם איסורי הבנה. אמרתי מה אתה נלאה טעם, הרואי לעולה עולה, עולה כלאי הכרם, כלאי הכרם. ראינו את זה במסכת עולה פרגים במשנה זיים, ושם המשנה אומרת לנו לגבי אגוזי פרח ורימוני בדן, ושם כתוב שמה רואי לעולה עולה, ורואי לכלאי הכרם, כלאי הכרם, ועולה וכלאי הכרם, גם כן אסורים בהנאה.
ואם כן, זה אפילו באלף לא בטל. אומרת הגמרא, וליבני כיכרות של בעל הבית, לעניין חמץ בפסח. אומרת הגמרא, למה לא תגיד לגבי כיכרות של בעל הבית, שזה גם כן בחמץ בפסח, שזה גם כן אסור בענה וגם דבר שבמניין? אומרת הגמרא, מה שמעת את זה? אמר לי, רבי עקיבא הוא. אותו משנה במסכת העולה, זה הולך אני בדי רבי עקיבא, שרבי עקיבא מוסיף, תנה להתם, רבי עקיבא מוסיף הפקרות של בעל הבית. מה רבי עקיבא אומר? מוסיף ברבי. מי אמר לנו שלגבי כיכרות של בעל הבית, שזה נקרא דבר חשוב, שזה לא מתבטא, זה רבי עקיבא. רבי עקיבא הזכיר את זה שם, לכן צריך את זה במשנה שם. תוספות בדיבור המתחיל, התנה להתם, ראוי לעולה, עולה, מביא כמה וכמה שאלות. ראינו כאן דברים שנכתבו בכל מיני מקומות אחרים, אבל רציתי לדגיש רק את השאלה השנייה שלו. אומר התוספות, לגבי יין נסך, אנחנו אמרנו שם יין נסך, כי אנחנו אמרנו לגבי יין נסך, אנחנו אמרנו יין נסך, ואילו גם זה מובא לגבי חביות סתומים במשנה אחרת, אז למה אנחנו החזרנו את זה פעמיים? הוא אומר, בקווה שמעיקר, תראו את השני שלו, הוא אומר שעיקר עבודה זרה, זה כאן, אז לכן מוסיפים גם כן יין נסך. אומרת הגמרא, הרי אלו, מה אנחנו אמרנו במשנה? הרי אלו אסורים ואיסורים בכל שום. מה זה הרי אלו? למה צריכים להוסיף את המשפט הזה? לימות המאי, לימות הדבר שבמניין ולא איסורי הנאה, הנה מלימות איסורי הנאה ולא דבר שבמניין. אבל דווקא דבר שבמניין ואיסורי הנאה, לא בטל אפילו באלף, אבל דבר שהוא איסור הנאה ולא דבר שבמניין, או דבר שבמניין ולא איסור הנאה, הוא לא מתבטל אפילו באלף, אלא הוא מתבטל ב-60. אומרת המשנה, משנה חדשה, חיים חדשים בהסתדרות. יין נסך שנפל בו, כולו אסור בענה. לגבי יין נפש שנפל בו, היין נסך עצמו אסור בענה. הוא נפל לתוך הבור, אז כל הבור, כל היום בבור, אסור בענה גם כן. אומרת הגמרא, רבן שמעון בן גמליאל אומר, אם מחר כולו לעובד כוכבים, חוץ מדמי יין נסך שתשבו. רשב"ג, כבר ראינו את זה כמה וכמה מקומות, רשב"ג אומר ככה, יין נסך אסור בענה, אין בעיה. הוא יתערבב, אז יש כאן תערובת של איסורי ענה. אז כמה יש לך? יש לך כאן 10 ליטר, ועכשיו נכנס לך ליטר אחד של יין נסך, אז תמכור את זה לגוי ב-10 ליטר, תמכור לזה לגוי, קח כסף של 10 ליטר, והוא יקבל 11 ליטר, על הליטר של איסורי ענה, אל תיקח כסף. או אם הוא משלם לך, תוליך טענה לים המלח. אז רשב"ג אומר, אם אחר כולו לעובד כוכבים, חוץ מדמי יין נסך שבו. אומרת הגמרא, אמר רב, הלכה כרשב"ג, חבית בחביות, אבל לא יין ביין. רשב"ג בעדיי אומר, בין חבית שהתערבה בין החביות, בין יין שנתערבה ביין נסך שנתערב ביין טוב, תמכור את הכל חוץ מדמי יין נסך שבו. אומר רב, אם יש חבית בין החביות, שנתערב חבית אחד של יין נסך ביחד עם חביות, אז תמכור את כל החביות לגוי, ואל תיקח את הכסף של יין נסך. אבל אם יתערב יין נסך ביחד עם יין, בתערובת זה אוסר את כולו בענה. אומרת הגמרא, שאלנו את זה פעם, אבל תערובת זה מתבלבל בתוכו. אה? לא, אז כאן אנחנו אומרים שאפילו באלף לא בטל, מה? כן, כאן זה יעשו. בחביות, אנחנו הקפדנו בדבר הזה, אנחנו אמרנו יין נסך וטבע, לא תשכח, זה עמד. אתה מכניס כאן חולים בעניין הזה. אומרת הגמרא, ושמואל אמר, אפילו יין ביין. אומר שמואל, אפילו יין ביין, הלכה כמו רבן שמעון בן גמליאל. ממשיכה להגמרא ואומרת, וכן אמר רבא בר חנה, אמר רבי יוחנן אפילו יין ביין. וכן אמר שמואל בר נתן, אמר רבי חנינא אפילו יין ביין. וכן אמר רב נחמן, רבותיי, מי אמר? רב נחמן אמר רבא ברבוע, אפילו יין ביין, כך אמר רב שמעון בן גמליאל. אבל אומרת הגמרא, אמר רב נחמן, הלכה למעשה. מסביר זה רש"י הקדוש, מה זה הלכה למעשה? להורות על המעשה. הלכה למעשה, יין נסך, יין ביין אסור. הכוונה יין נסך ממש, עם חבית, בחבית מותר, אבל יין ביין יהיה אסור בענה. אבל אומרת, סתם יין, סתם יין, אפילו יין ביין מותר. מה הכוונה מותר? מותר הכוונה, מותר בענה. אומרת המשנה, בדף עין דלת עמוד ב', גת של אבן שזפתה, עובד כוכבים. הגת, מה עושים? שמים שם זפת. ומכיוון שזפת יש את ריח רע, אז היו זורקים שם יין כדי לבטל גם את הטעם וגם את הריח רע שיש בזפת. אז עכשיו, אתה צריך לנקות את זה, הגת. שגוי זיפת אותה, אתה צריך לנקות את זה כדי להוציא את הטעם של היין, להוציא את הטעם של האיסור. אז עכשיו, אם הגת של אבן שזיפתה עובד כוכבים, מנגבה והיא טהורה, תנגב אותה והיא טהורה. אנחנו נראה לכמן בגמרא מה זה מנגבה. מנגבה הכוונה שלוקח אפר מים ואפר, מנגב את זה באפר, שטף עם מים ועוד פעם מנגב את זה באפר, אבל זה נראה את זה לכמן בגמרא, של עץ. מה הדין בגת של עץ שזיפתה? רבי אומר, ינגב. עלי בדשתת רבי, תנגב אותה. חכמים אומרים, חלוף את הזפת, הכוונה, עלי בדי רבי, גד של אבן ועץ, אותו דבר, תנגב את זה. עלי בדי חכמים לא מספיק לנגב, אלא צריך אפילו לקלוף. למה? כי זה בלע טובה, מכיוון שזה של עץ. אבל של חרס, אף על פי שקילף את הזפת, הרי זו אסורה.
אבל כמובן אומר הראש על ידי שאם אתה ממלא ומערה, ממלא ומערה 24 שעות כמו שאנחנו למדנו, זה אפשר להכשיר אפילו חרס. עכשיו, מה קורה אם זה לא היה מזופת? היה סתם, אומרת הגמרא, אמר רבה, דווקא זיפתה, אבל דרך בה, לא. אומר רבה, דווקא אם זיפת אותה, רק אז אתה צריך לנגב אותה. אבל אם לא זיפת אותה, לא שם זפת, אלא דרך בגת בלי זפת. אומרת הגמרא, לא צריך לנגב, אלא מספיק הדחה, אומר רש"י הקדוש. אומרת הגמרא, פשיטה, זיפתתנה, הרי פשוט לנו, הרי נאמר זיפתה, אז זיפתה משמע, תדגמם, או דווקא זיפתה, אבל אם לא זיפתה, אז זה לא אותו הדין. אומרת הגמרא, לא, מה עוד את האמר הדין אפילו דרך בה? היינו חושבים להגיד שבין זיפתה, בין דרך בה, צריך תמיד לנגב את זה, ולא הספיק הדחה. ועד הקטני זיפתה, או חדמית הקטני. למה הוא אמר זיפתה? מכיוון שדרך הזופתים, לזרוק בזה דיין, זה מודיע לך כבר על ההתחלה, גם אם לא זיפת, גם אם לא דרכת בזה שום דבר, יש כאן יין נסף וצריך לנקות את זה. כמה שמעלן, שהוא רצה להגיד לך, לא, דווקא זיפתה, אבל אם לא זיפת אותה, אלא רק דרך בה בלי זיפות, אז מספיק אפילו הדחה. איקי דאמר, האיקי דאמר בדברי רב הזה יותר מחמיר. אמר רבה, דווקא זיפתה, אבל דרך בה, לא סגילה בניגוב. הכוונה דווקא זיפתה, אבל אם דרך בה, לא יעזור לך ניגוב, אלא צריך לקלף את זה. למה? מסביר את זה רש"י הקדוש, כי היין נכנס בחריצים של הגג. אומרת הגמרא תנן, אבל דרך בה לא סגילה בניגוב. שומעת גם הפשיטה, זיפתה תנן, הרי פשוט לנו, כתוב דווקא זיפתה, אבל אם לא זיפתה זה לא אותו הדין. אומרת הגמרא לא, מה עוד אתם, מה עוד הדין אפילו דרך בה? והיד הקטני זיפתה אוכד המית הקטני, כמה שמלה, הידי, אנחנו חושבים להגיד דווקא אפילו דרך בה. אבל מה שכתוב זיפתה, זה הכוונה דרך העולם, כמה שמעלן, שלא. דווקא זיפתה, אבל דרך בה, לא סגילה בניגוב. ממשיכה על הגמרא ואומרת, כי ההוא דעתה לכמדר רבי חייא. אמר לי, אב לי גברה, דדחי לי מעצרתי. אחד הגיע לרבי חייא, אמר לי, תביא לי איזה אחד שיתהר לי את בית הגת. אמר לי לרב, רב היה אחיין של רבי חייא, כמו שהגמרא מאוד קטן אומרת. זיל בעדי, לך איתו ביחד. וחזי, תבדוק טוב, זה לא מצווחת עליי במדרשה. הכוונה, אל תגרום לו שיפסיד את היין שלו, אחר כך יבוא לצעוק עליי בבית המדרש. שלא יעשה, פדיחות, כמו שאומרים. אז הלך רב, חזי הדעה ושיעת פי, ראה שזה חלק. אמר רב, ודאי בניגוף סגיל, זה כל כך חלק, ודאי מספיק בניגוף. אומרת הגמרא, בהדי דקאזיל ואתי, בודק את זה טוב כמו שצריך, חזה פילה מיטוטה, ראה איזה חריץ בחלק התחתון. וחזה דעה ומה לחמרה, ראה שזה היה מלא יין. אומר, לא סגילה בניגוב אלא בכילוף, צריך לקלף את הכל, לסדר את הכל מחדש. היינו יודע, אמר לי, חביבי, וזה חביבי, זה הכוונה רבי חייא, חזי דלא מצבחת עליי במדרשה. תבדוק טוב, שלא יהיו פדיחות, שהוא יקרא לו נזק כספי, יבוא לצעוק, אתם הרבנים, אה? עלינו אומרים לא לעבוד בשבת, אתם הרבנים כולכם עובדים בשבת, אתה יודע את זה, אה? אומרת הגמרא, תנו רבנן. הגמרא הרוויחה בזה שהיא ישבה את שתיהן. מה? הגמרא מרוויחה בזה שהיא מיישבת את שתיהן. הגמרא? הגמרא מרוויחה בסיפור שהיא מיישבת את שתיהן. אה, משובח, כן. עכשיו, תזכרו, אנחנו, לפני שנמשיך הלאה, רציתי סתם לעשות לכם איזה רענון. רענון כליל, מה שנקרא. אנחנו אמרנו לגבי גת של אין של זיפתה, העובד כוכבים מה צריך לעשות, לנגב. מה קורה עם גת של עץ? אני בדרב, דרבי מנגב, אני בדרבנן, לא צריך לקלוף את זה. וחרס לא יעזור, גם אם קלף את הזפת, הרי זה אסור. כך ראינו במשנה. אומרת הגמרא לנו רבנן, הגת והמחץ והמשפך של עובדי כוכבים. כל הדברים האלה, דבר ראשון, זה הם עשויים מחרץ. מחץ זה כלי שדולים מהבור לחבית. אז כל אלה, הגת, המחץ והמשפך, אז דבר ראשון זה מדובר בשל חרס, כמו שנראה לכמן בגמרא, שהגמרא אומרת מה הדין בשל אבן ובשל עץ, וחוץ מזה זה לא מזופף. לא מזופפים. רבי מתיר בניגוב. מדובר כאן, אני בדרבי מתיר בניגוב. חכמים אוסרים. אז רבי מתיר בניגוב גם אם כלי של חרץ לא מזופף, הוא מתיר את זה בניגוב, חכמים אוסרים. אומרת הגמרא, הוא מודה רבי בקנקנים של עובדי כוכבים שהם אסורים. אומרת הגמרא, אומר רבי, אני מודה לך שבקנקנים של עובדי כוכבים זה אסור. ומה יפרש בין זה לזה? למה לגבי קנקנים אתה אומר שזה אסור, ולגבי אותו מחץ, ולגבי הגת, ולגבי לגבי הגת, המחץ והמשפך, אתה אומר לי שמספיק בניגוב, אומרת הגמרא, זה מכניסה בקיום, וזה אין מכניסה בקיום. הכוונה היא, לגבי הגת, הוא לא מכניס זה לקיום. כאן זה שואב בו הרבה זמן, ולכן זה נבלע בתוך הדפנות. אומרת הגמרא, ושל עץ ושל אבן, ממשיכה הברייתא ואומרת, של עץ ושל אבן ננגב.
אבל עץ ואבן ינגב אותם, ואם היו מזופפים אסורים. אם היו מזופפים אסורים, הלו, מה זה אסורים? אליבא דכולם לכאורה. ואם כאן, אליבא דשיטת רבי, רבי אומר ינגב, ינגב אפילו מזופפים. שימו לב, יש לנו בעיה. אמרת הגמרא ואתנן, גד של אבן שזיפתה עובד כוכבים מנגבה והיא טהורה. אומרת הגמרא, הרי אנחנו ראינו שגד של אבן שזיפתה עובד כוכבים מנגב אותה והיא טהורה, ולמה כאן אתה אומר לי שזה מזופפים אסורים? אומרת הגמרא, מתניתן דלא דרך בה, בת הביתה דרך בה. המשנה מדברת שלא דרך בזה תיים, ולכן, אז אין לנו בעיה בכלל. אבל הברייתא מדובר דרך בה, ולכן אם דרך בה, אז זה אסור. למה? גם בזופפים וגם דרך בזה. פה הדרך בה, הכוונה עשה את הפעולה, נכון? דרך בה, הכוונה דרך בה, אני לא מבין מה אתה רוצה. דרך בה, הכוונה... למעלה אמרנו... הוריד את הגרביים, ודרך. למעלה דרך בה היה, לא על פעולה, למעלה דרך בה היה, אז זה שבלי זפת. רבנו, רבנו, בואו, אנחנו לא מדברים על למעלה. הבוקי הזפת, כן. רבי רבי, תעצור. אתה סוטה מהמסלול, אנחנו מדברים על המשנה. אתה מדבר, אתה מדבר על רבא, הממרה של רבא, זה לא מעניין אותי הממרה של רבא. אנחנו מדברים בין רבי ורבנה לרבי ורבנה של המשנה. ברור לי. אומרת הגמרא, אמר מור, הגת והמחץ והמשפך של עובדי כוכבים, רבי מתיר בניגוב, חכמים אוסרים, והיה נתנן של חרס, אף על פי שקילף את הזפת, הרי זו אסורה. אז איך רבי מתיר בניגוב, חכמים אוסרים, הרי שמה בשל חרס, כולה על מה אוסרים, אמר רבא, ספת דמתניתין עת על לרבנן. אין החינם מרבי גם חולק בספר של המשנה, בספר נכנע, סתם עד דרבנן. אומרת הגמרא, דר השרבה. אמרת הגמרא, מה? לא, לא, כן, בסדר. אמרת הגמרא, דרש רבא, נעבה ארתיחו. הכוונה, הגת, תרתיחו את זה בארותכם. אמרת הגמרא, אז מה תעשה? אומר רבא שצריך להרתיח את זה, ולא צריך כילוף וניגוב, אלא מספיק להרתיח את זה. רבא, כי אבא משעד הגול ולארפניה, רבא שהיה שולח קדים ריקים למקום שנקרא ארפניה, והיה שולח את זה ביחד עם גוי, סחיף להפומיו, היה לוקח את הקדים, הופך אותם, שם את זה בתחתית של השק, וחתים לעבר הצייר. הכוונה, הוא היה אוויר הצייר. היה הולך וקושר את השק, והיה זה חותם בתוך אותם. דבר ראשון זה הפוך, ודבר ראשון זה קשור. כסבא, כל דבר שמכניסו לו כיום, אפילו לפי שעה, גזו מרבנן. הכוונה, דבר שמכניסו לו כיום, אפילו לא מוסרים אותו, לא גודק חמי רק לפי שעה. רבנן גוזרים את זה כי יין עצמו. למה? כי אם הגוי לא הולך בדרך, הוא ייקח את זה, ישתמש בזה ליין שלו. ועכשיו הגמרא מחר נדבר על זה, במה מנגבם, ברוך ה' לעולם, אמן ואמן. הלכה. הלכה, הלכה, איך אנחנו שכנו, זה עיין. דף עד, כלי סעודה צריכים טבילה עם הכלים שנוגעים במאכל עצמו, במהלך חנתו ואכילתו, אולם כלים הנוגעים בכלים שמאכלים מנחים בהם, אין צריכים טבילה. הכוונה, הכלים שהם נמצאים, נוגעים באוכל באופן ישיר, אבל כלים שנוגעים ב... כלים שנגעו באוכל לא צריכים טבילה. על כל חצובת הקיריים וכן גוף תנור האפייה אין עצמו טבילה, לפי שאין מאכלים נוגעים בהם, אלא רק הגדרות והתבניות האפייה נוגעות בהם. וכן הדין להפוקים מהאנשים שראיתי אותם, זה נופל אוכל משם, אז הם אוכלים את זה. אבל וכן הדין בשאר כלים ומשטחים שאין מנחים עליהם גוף המאכל, אלא רק האוכלים שמאכלים מונחים בהם, שאינם צריכים טבילה. כיסוי הסירים שהם מבשלים בהם גם לא צריכים טבילה. מה זה כיסוי הכיסירים? אז גם צריך טבילה. למה? אומר, ואף על פי שהכיסוי מנהגים במאכל עצמו, מכל מקום כיוון שמהלך הבישול, התבשיל מבעבע ונוזלים מתבשלים, וידי התבשיל עולים לכיסוי, על כן דין הכיסוי, כי דיני סיר עצמו. רגע גבוה הפוסקים בעניין המכסים של מחבטות שמשתמשים בהם לטיגון, כיוון שבמהלך הטיגון התבשיל מפעפע ועולה. שולחן ערוך, בסימן קוף חף סעיף ה', לעניין סכין של שחיטה וסכין שמפשיטים בו את עור הבהמה לאחר השחיטה. יש מי שאומר שאין צריך טבילה, וברמה שהביא שיש חולקים וכתב שטוב להטבילו, ולא ברחם. טעם הסוברים שכלים אלו אינם צריכים טבילה, ושסכינים אלו אינם מכשירים את המאכל לגמרי, שהרי לאחר מכן המאכל צריך תיקון נוסף, בישול או צלייה. אלא אם כן הוא אוכל את זה חי, אתה יודע, rare, אוכלים את זה לא מבושל. נא. עוד כתב, נא, כן. עוד כתב הרמה שהברזלים שמתקנים בהם את המסורת, אינם טעונים טבילה. הכוונה זה הברזלים
החריצים שרוצים את זה. הוא ושח, ביאר דעת הרמה שרק בסכינים שהוסכלו לא צריכה לטבילה משום שאפשר להשתמש בהם גם לחידוש הרבה מאכל. הרי לגבי סכין אני משתמש בזה גם לבצק. לא, אבל הברזלים שמתקנים את המצות, כיוון שהם מכשירים את המאכל לגמרי. וגם אין אמרו לי שימוש אחר המכשיר את המאכל לגמרי, אלא צריכים טבילה. גם אם מסכימים במתכת. זאת אומרת, עצם העובדה שהוא ראוי רק לדבר שלא מכשיר את המאכל לגמרי, לא צריך טבילה. אולם בטס כתב שלדעת הרמה גם כלי ברזל שמתקנים בהם את המסורת, טוב להדבילם ולא ברחם, אף שהם מכשירים את המאכל לגמרי. וגם אם אין להם שימוש אחר המכשיר דבר מאכילה, והיינו בן איש חי, שכתב שכלי מתכת שנשים בהם את העיסה, יש להדבילן ולא ברחם. וכן מתכת שעורכים עליה את המצות לחג הפסח, להדבילן ולא ברחם, ברוך ה' לעולם, אמן ואמן.